השנה יוצא פסח כמו ביציאת מצרים. שבת הגדול בשבת, י' ניסן שבת, ויציאת מצרים, יום יציאת מצרים, יום חמישי. הרמ"א כותב שיש מנהג לומר חלק מהאגדה של פסח בשבת הגדול. לא כולם נוהגים את זה, אבל הרמ"א מביא את המנהג הזה. בכל מקרה, גם מי שלא נוהג לקרוא חלק מהאגדה בשבת זו, חשוב מאוד שיעבור עליה. יעבור עליה, יסתכל, יראה פירושים. זה לא יכול להיות שהוא יחזור השנה בליל הסדר על מה שהוא אמר שנה שעברה. הוא חייב יותר עומק, יותר שיהיה מעניין. אם זה לא יהיה מעניין, הילדים שלו ירדמו. וכמה וכמה הלכות יש בשולחן ערוך וכתוב בגמרא כדי שהילדים לא ירדמו. אז יותר מקליות ואגוזים, זה תגיד דברים חדשים. יש כל כך הרבה פירושים לאגדות. אז שבת זאת, זה שבת שבה אדם צריך לעבור על האגדה, להסתכל כל מיני פירושים, ותמיד לזכור שהאגדה של פסח היא לא רק סיפור על מה שהיה, אלא סיפור על מה שהווה. גאלנו וגאלת אבותינו. כל עיקר המצוות של ליל הסדר זה חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. שאל את עצמך, מה קרה לי בשנה האחרונה? איך יצאתי בשנה האחרונה ממצרים? יצאנו הרבה. רק לחשוב על זה ולספר את זה, זה מצווה גדולה. יהי רצון נזכה לגאל גאולה שלמה במהרה בימינו אמן.